החושך מכסה את העיר, ורק בית המדרש הוא מאיר, ותפילה נישאת באוויר להתקרב לאבא. הנה מכל כיוון הם באים, מכל פינה בארץ הם מגיעים, כולם כבר יושבים ומחכים לשמוע את רבנו. הנה הוא מגיע, בכל פעם מפתיע, והלב יודע שהתורה היא התשובה. רבנו רפאל זר הוא היחיד, מלמד אותנו תורה תמיד, לנו הוא עוזר, הוא מרים להתקרב לאבא. רבנו רפאל זר הוא היחיד, מלמד אותנו תורה תמיד, לנו הוא עוזר, הוא מרים להתקרב לאבא. כולם אליו באים לברכה, מגיעים לשמוע עוד הלכה, אפילו רק לשאול שאלה, לכולם השיבו. ארוכה הדרך אל התשובה, הכל בחיוך באהבה, אם רק תבוא לדרשה תבין שזו הדרך. הנה הוא מגיע, בכל פעם מפתיע, והלב יודע שהתורה היא התשובה. רבנו רפאל זר הוא היחיד, מלמד אותנו תורה תמיד, לנו הוא עוזר, הוא מרים להתקרב לאבא. רבנו רפאל זר הוא היחיד, מלמד אותנו תורה תמיד, לנו הוא עוזר, הוא מרים להתקרב לאבא. שמע ישראל אדוני אחד. רבנו רפאל זר הוא היחיד, מלמד אותנו תורה תמיד, לנו הוא עוזר, הוא מרים להתקרב לאבא. רבנו רפאל זר הוא היחיד, מלמד אותנו תורה תמיד, לנו הוא עוזר, הוא מרים להתקרב לאבא. רבנו רפאל זר הוא היחיד, מלמד אותנו תורה תמיד, לנו הוא עוזר, הוא מרים להתקרב